אוקיי, אז אני לא מוצאת את החתול בלוגה. אז אני מפעילה את האיתורן הקטן שלי, שאומר לי איפה הוא. ואיפה אני מגלה אותו? שלום. נתקעת שם? חתולים. כמה זמן היית שם? אתה בטח רעב, לא ראיתי אותך מאז אתמול בלילה. ועכשיו שוב חשוך. בלוגה, בוא נשים אותך ליד קערת האוכל. היי בלוגה, עכשיו הוא לא רוצה לצאת. כן, הוא צמא. שר הפרקעות יש לך בדירה כל כך קטנה.